אני מגדיר את העימות כפרויקט נהדר. אני מקווה שלא יהיה עימות, אלא כל אחד יציג את האג'נדה שלו. אני חושב שאני לא צריך להתכונן ולא להיערך. אני מקווה שהעימות הזה רק יוסיף עוד ועוד בוחרים שיבחרו בי. אין שום נושא שיפתיע אותי ואני מוכן לכל שאלה. אני מוכן לשאלות ולתשובות. יוסי, שבחר, האם תסכימו להיות מספר 2 של סגן ראש העיר? אני שמח שאני נמצא פה בתוכנית. מר לישרי, מדוע ביקשת להפסיק את הילודה בקריית אונו כפתרון למשבר החינוך בעיר? מציג נתונים שאין להם ביסוס במציאות. החינוך בקריית אונו פרח וצמח, התקציב החינוך עולה ועולה. תוסיפו לי עוד 100,000 שקל לתקציב. אני מכיר את העיר, אני מכיר את כל שכונותיה, אני מכיר את הבעיות שלה. אני מכין את עצמי כבר 2 ועוד 3 חודשים להיכנס לתפקיד ראש העיר. מילה של יעקב סבו, מילה שלי היא מילה. איך אתה כמתמודד בראשות העיר וכעורך דין, מעסיק אדם שניצל את השואה לצרכים פוליטיים ושפגע בראשות הציבור, האם כל האמצעים כשרים בדרכך הפוליטית? מעניין שאתה לא שאלת עצמך את השאלות האלה כשאתה ישבת בקואליציה עם השותפים הבכירים לאותה פרשה שנמצאים בשמאלי. הניסיון שיש לי בתחום העסקי, בתחום הכלכלי, רק יעזור לי לעשות את קריית אונו עיר מובילה, עיר שמטפחת את החינוך, עיר שמטפחת את איכות החיים ואיכות הסביבה. גם ממך שיש לך לב אבן, אני אצליח להוציא טוב. תדע זאת ממך ומיוסי, ומימי כחלון ומישראל גל, כולם יעבדו תחתיי ומכולם נוציא את הטוב. פינוי-בינוי צריכים לדעת איך לעשות. לא נכשלתי. אני לא רואה שם כל כך ירק, אני לא רואה שם מבני ציבור. לא נכשלתי. היום לקראת הבחירות כולם רצים עם עשרות תוכניות ודוחפים אותם לשולחן הוועדה. אני אף טיפוס של הפינוי-בינוי בקריית אונו. פינוי-בינוי בראשותי ייתן את כל המענה למבני ציבור. אני לא אתן לקבלנים לנהל את העיר. לנהל עיר זה לא להיות איש עסקים. על הנחישות, על הדבקות שלי במטרה ועל ההצלחה. אינני יודע על מה הוא מדבר. חשוב לשמור באמת על מערכת נקייה, ללא הכפשות. כישלון של קדנציה. אני פוטרתי על ידי ראש העירייה כמו שפוטרו כל הסגנים האחרים וכמו שפוטרו 6 מהנדסי עיר, 4 מנכ"לים, ממלא מקום מנכ"ל, 3 הרכבים של לשכת ראש העיר, 3 מהנדסים בוועדה לתכנון ובנייה, 3 מנהלים בחטיבת הביניים שזר, 3 מנהלים בחטיבת הביניים בן צבי. השארת לי קופה של 18.5 מיליון שקל גירעון. יוסי לישרי כהרגלו מהבחירות הקודמות ממשיך עם הספינים השקריים. למה לקרוא לזה עימות? ירידה לפסים אישיים וניסיון להכפשות. יושבים פה אנשים שבאו אליי בדרישות ולא נתתי להם שום פתחון להגיע איתי לאיזושהי עסקת קומבינציה, ואני באתי לנהל עיר ולא באתי לנהל קופות פרטיות של אף אחד. זה לא הזמן וזה לא העת. הוא מכפיש פה את כל הצוות, בגלל שהוא יגיד שמות. סליחה, אני לא מכפיש אף אחד, אני אמרתי שבאו, לא התכוונתי אליך. וחבל שראש עיר לא מסוגל להסתדר עם אנשים, זה מה שתוקע את העיר. מה שאנחנו עושים היום זה כיבוי שרפות. לא צריך הרבה לומר. להוציא מהלימון הזה לימונדה. תכננתי את העיר הזאת, וכל הפרויקטים החדשים שאתה מתהדר בהם היום הם מהתקופה שאני עוד תכננתי אותה. אני נתתי לפחות תקווה ונתתי צ'אנס פעם אחת. חוזר בשעה 1:30 בלילה הביתה, זה נותן לי שיקה ומכסה את הילדים שלי שהם יושנים ובקושי רואים את אבא שלהם. צריך לשדר לציבור. עכשיו הבכיר בעיר, אנחנו רק נושאי תיקים, לא מעבר לזה. הולך להוביל את העיר הזאת למחוזות חדשים. לא תהיה אבן אחת בפעולות העירייה שלא נהפוך אותה. למה שאני אפרוש? אני אהיה ראש העיר, אני מקווה, אם הציבור יחליט שהוא רוצה אותי. אני חושב שחבר'ה, בואו נתעסק, שניתן לציבור לבחור מי יהיה ראש העיר הבא. ושיהיה באמת באמת בהצלחה לכולם. הטלפון שלי זה 050-240-6666. אני חושב שאני אנצח או בסיבוב הראשון או בסיבוב השני. אני אקח בסיבוב הראשון, תודה רבה. היה פה נוקאוט לראש העיר. הציבור אמר את דברו. אני חושב שאני מועמד הראוי ביותר. ניפגש כאן בעימות הבא. לא סיימנו, עכשיו רק הגיענו. אכן היום כולנו היינו שותפים לפריצת דרך בתקשורת בישראל. תודה לכולכם ולהתראות בעימותים.